בוקר טוב דניאל בן סימון, בוקר טוב אריאל כהנה. עם הקנצלר שם, והם אוסרים הצהרות, ואז הוא אומר את הדברים. אני רוצה שנשמע רגע קטע מהדברים, הוא אומר אותם אמנם בערבית, אבל יש תרגום באנגלית, ותכף גם נחזור על הדברים כדי לתרגם אותם. בוא נשמע. 50 מזבחה. 50 מסקה. 50 הולוקוסט. 50 הולוקוסט. ועד הלאן. Und bis zum heutigen Tag. כל יום. Tagtäglich. في عنا قتل. Haben wir Tote, die vom IDF getötet werden, von der israelischen Armee. הוא אומר 50 מעשי טבע, 50 שעות, ועד היום, כל יום יש לנו, אומר אבו מאזן, בגרמניה, עוד ועוד הרוגים על ידי צהל וכו'. זה בוקר טוב דניאל בן סימון, זה הפרטנר שלכם, כן? שלום שרון, אתה פונה אליי? זה הפרטנר? כן, כן. אז אני מציע ככה, אני מציע לך ולאריאל, להתייחס פחות למה שאנשים אומרים. ליריבים ולידידים שלנו. רגע, לא הבנתי. הוא עומד על הבמה בגרמניה, כזה משודר בכל העולם, הוא אומר את הדברים הבאים, ואתה אומר, עכשיו אל תתייחסו למה שהוא אומר, זאת אומר התשובה שלך? אני אומר שוב, אחרי ערפאת, אחרי כל המנהיגים האלה, איך בגין אמר? אז הוא אמר. אז הוא אמר. לא, אבל למה, דניאל? באמת, אני שואל אותך ברצינות, אני באמת מופתע ממך. מי זה מדבר? זה שרון. שרון, אני אומר לך, אתה לא יכול לבחון את הפרטנרים שלנו על פי מה שהם עוברים. ניסינו לעשות את זה לסדאט, שהוא איש שמכחיש שואה. אבל עשינו אותו את השלום הכי גדול. עשו אותו מנחם בגין, קורבן של שואה. אם היינו הולכים על המילה הנאמרת והכתובה, היינו נשארים לבד בערבה הזאת. בוקר טוב, מוסי רז. בוקר טוב. שמעת את זה כבר? שמעתי, כן. ו? תראה, מה השאלה? השואה הייתה אחת, לא הייתה אחרת ולא תהיה אחרת, לא ליהודים ולא לאף עם אחר, ולדבר שטויות זה לא לעניין. אגב, מפי אותו אדם שאמר הרבה פעמים שהשואה היא הפשע הכי גדול בהיסטוריה המודרנית. כן, כתב את זה, אני אגב מייחס יותר חשוב לכתיבה מאשר לאמירה, כתב את זה הרבה פעמים. אז זה מה שיש להגיד על זה, דברים מאוד מאוד לא מתקבלים על הדעת. דר שלום, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר אור שרון, ברוך השם, מה שלומכם? גם, חסדי השם, תודה לאל. שמעת קצת השיחה עם מוסי? שמעתי את השיחה עם מוסי, ולדעתי אנחנו חוזרים על הדברים הללו פעם אחרי פעם. הייתי איתו אגב בערב מוצאי שבת, ערב תשעה באב. סך הכל, אתה יודע, הוויכוחים ממשיכים, וזה טוב שכך. ולא לא חשוב מה אומר אבו מאזן וכמה הוא מקצין, אותך זה בכלל לא מפתיע, אבל נכון? אם ככה מסתכלים קצת את ההיסטוריה, אתה מכיר את אותו מכולנו. תראה, בוא נגיד לך, הסיפור הוא מאוד פשוט. מבחינת העולם הערבי בכלל, והפלסטינים בפרט, מדינת ישראל קמה בגלל השואה. לא בגלל התנועה הציונית שהתחילה 50 שנה קודם, לא בגלל מוסדות הברון שהתחילו 70 שנה קודם, לא בגלל הכמיהה לציון שהייתה 2000 שנה קודם, לא. מדינת ישראל בסופו של דבר הוקמה בגלל השואה. ולכן, היות שהם, הבעיה שלהם זה לא עם הכיבוש של 67, היות שהבעיה שלהם היא הבעיה של כיבוש 48, הם צריכים לקעקע את הרייזון דטר של המדינה, את סיבת הקיום של המדינה. ולכן, הנושא של הכחשת השואה הוא אבן היסוד של האתוס הלאומי הפלסטיני. וזה לא שהוא הוריד את המספר וככה והיו כן והיו לא. לא. פה מדובר במגמה רצינית, ארוכה בזמן, לדעתי כבר מ-48, או כבר מהתחלת, מתקומת המדינה, להכחיש א' את השואה, ואם אי אפשר, אז את ממדיה. למה? כדי להקטין ולמזער את הסיבה בעצם קיומה של מדינת ישראל. ומכאן, מהמקום הזה, נובע גם הדוקטורט של אבו מאזן, וגם מה שאומרים היום, וכל מה שאומרים, וכולל מה שהוא אמר בה, בסיבת עיתונאים האחרונה שלו בגרמניה. על כך שהם עברו 50 שעות, צריך למזער את השואה היהודית, בפני שהיהודים עשו לפלסטינים 50 שעות.
אתה מבין, כל הדיבור הזה סביב השואה, הכחשתה, הקטנתה, מזעורה ודחיקתה החוצה מהשיח, נועדה לקעקע את עצם קיומה של מדינת ישראל. ומכאן צריך להבין את הדבר הזה. וברור לגמרי שלא מדובר כאן באיזה פליטת פה מבחינתו, זה לא פעם ראשונה, ואתה אפילו מסביר את הרציונל שיש כאן ממש קו עקבי, כמו איזה סוג של שטיפת מוח כזאת שהוא מנסה לעשות, ובעיקר זה על במה בינלאומית כמובן, כן? החמור יותר זה בגרמניה. גרמניה שהודתה בפה מלא, ושימה פיצויים ושילומים וכל הדברים הללו, שהיא מכירה את ההיסטוריה של עצמה יותר טוב מכל אחד אחר, הוא בא לשם ולהגיד להם, למזהר את השואה באוזניהם. זה, לדעתי, הבן אדם הוא קצת מאבד את הקשר שלו למציאות, כי לבוא לגרמניה ולהגיד את הדבר הזה, זה מגחיך אותו לחלוטין, בעיקר בגרמניה, מה שמביא את הקנצלר לומר שכן, אנחנו לא חושבים שמדינת ישראל אפילו מדינת אפרטהייד. זאת אומרת, מה שכל הזמן, גם כן, הפלסטינים מנסים לשכנע את כל העולם, שישראל מדינת אפרטהייד. פתאום בא לו נשיא גרמניה, אומר לו, אדוני, ישראל היא לא מדינת אפרטהייד. וזה לא משנה את היחס כלפיו בקרב אותם אלה שבאמת שולחים לו כל הזמן חיבוקים ולבבות וקוראים לו פרטנר. זה די מדהים, נכון? בוא נזכור, הבן אדם הזה הסתובב בראש העין, גם יצאו אליו משלחות, הוא ה... איך נקרא לזה, השותף ואיש הקשר של לא מעט גורמים בתוך הקואליציה הנוכחית, אני רוצה להזכיר. תראה, בוא נגיד לך, אצלנו יש נטייה תמיד לראות את חלק הקרחון שבולט מעל המים, שהוא עשירית בערך. מתעלמים מהקטע הלא נראה לעין והלא נשמע לאוזן, שהוא הרבה יותר גדול, הרבה יותר מסוכן. ראה טיטניק. למה אני מתכוון? אבו מאזן, היו לו כמה אמירות מאוד טובות, שהוא לא אוהב את הטרור, ולא רוצה את הטרור, והטרור המזיק, וכל הדברים הללו. איפה הבעיה? זה החלק הקטן. החלק הגדול הוא מה הוא עושה למען הטרור. זאת אומרת, הוא מראה מממן את הטרור. הוא משלם במשפחות. הוא מממן ארגונים. תחת הכנפיים שלו יש ארגון שנקרא התנזים. זה חלק מהפתח. שהוא הראש של הפתח. כל הכפל לשון הזאת, אצלנו נוטים להתאפס בחלק הנחמד היפה והלבן שבולט מעל המים, כאשר החלק הגדול, המשמעותי והמסוכן, נמצא מתחת למים בשפה הערבית. כי אצלנו לא קוראים ערבית ולא שומעים ערבית ולא מקשיבים לערבית, וכשאיתמר מרקוס בארגון שלו מבט לתקשורת הפלסטינית, מתרגם דברים כדי לחשוף אותם, אז אומרים שהוא מקצבי הימין. מה זה? הוא מתרגם מילה במילה. תבדקו את התרגום. אם התרגום בסדר, אז מה זה מקצבי ימין או לא הימין? אם הוא מתרגם נכון, אז הוא מתרגם נכון. מה קשור? אז זה הסיפור. אתנו נוטים לראות באמת הסתה. נוטים לראות במציאות אשליה. נותנים, תמיד, כל השיח השמאלני במדינה שלנו, הופך את השקר לאמת, הופך את הנרטיב לאדון הכל, למרות שהנרטיב בעצם נועד למכור שקרים במסווה של אמת, ולכן אני לא משתמש במילה נרטיב. הנרטיב זה הכשר של אמת לשקר. ולכן אני לא מקבל את הדבר הזה. יש אמת ויש שקר, אין נרטיב. ולכן אני גם מציע גם לכם, השדרנים, להיפרד לשלום מהמילת נרטיב, ותמיד לחפש האם זה אמת או האם זה שקר. כי הנרטיב נועד להעלות, כלומר הנרטיב הפלסטיני למשל, נועד להעלות את השקר הפלסטיני בעזרת אמת. אתן לך דוגמה נורא פשוטה. כן, בזה נסיים. המפגע שפיגע במוצאי שבת, שם בדרום העיר העתיקה, כן. קוראים לו סידאווי. מה זה סידאווי? אחד מסידה, מצידון. מלבנון. כן. הלאה. במהלך המסע האחרון בעזה, נהרג אדם לג'יהאד האסלאמי שקורא לו אינשאסי. אינשאסי זה מאינשאס, ממצרים. במצרים יש עיר שנקראת אינשאס. נו, זה הפלסטינים. האחד מצידון, האחד מאינשאס, ההוא מסרי וההוא חורני וההוא סורני, וכל אחד נושאים שם שמות
של אנשים שנולדו במקומות אחרים לחלוטין, שהמקור שלהם הוא מקום לחלוטין. זה העם הפלסטיני, זו האמת. אז יש להם נרטיב שהם עם, זאת אומרת, שקר. אתה מבין, זה מה שצריך להגיד, לא להתווכח ויכוחי סך. כן, אבל יגידו לך שהמציאות היא מציאות ועכשיו הם פה, והשאלה מה הפתרון שלך דווקא למרות הוויכוח הזה שאנחנו מנהלים אותו 200 שנה. הפתרון פשוט, אמירויות. בערי יהודה ושומרון הערבים, הם יירות בחברון לחמולות של חברון. הם יירות בשכם בשבילהם, הם בחמולות של שכם. כי זה חמולות אחרות, הם לא מתחתנים אחד. כלומר, אתה אומר, אני מכיר בעובדה שפיזית הם כאן עכשיו, אני רק לא הולך לשיטת הטירוף של מדינה ורצף טריטוריאלי וחיבור בין אנשים שאין ביניהם שום קשר, כי אחד בא מפה ואחד בא משם וכו'. כן? זה בעצם מה שאתה טוען. תראה, מדינה פלסטינית תסיים את חייה במקרה הטוב כמו סוריה, במקרה הרע כמו עיראק. למה? כי ככה זה המצב בסוריה ועיראק, והחבר'ה לנו הערבים בדיוק כמו הסורים והעיראקים. ולכן מה שצריך זה לעשות את מודל האמירויות, כמו במפרץ. אמירות על בסיס של החמולות המקומיות, ולא על בסיס חלום על קיומו של עם לא קיים, כמו בסוריה ועיראק. כי אין עם סורי ואין עם עיראקי. אם היה כזה עם, לא היו נלחמים אחד בשני כמו שנלחמים. זה הכל יצורים של תרבות המערב, שהתלבשה פה על המקום הזה במאה המנדטים, ויצרה פה ישויות לא לגיטימיות. ולכן צריך ללכת אל הדגם שכן עובד במזרח התיכון, שזה הדגם של האמירויות, ולא אל הדגם של המדינה שהוא כושל. דוקטור מרדכי קדר, מוטי, תודה, יום טוב, בשורות טובות. בריאות. ביי, להתראות.